דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין אשר היה דבר אדוני אליו בימי יושיהו בן אמון מלך יהודה בשלוש עשרה שנה למולכו ויהי בימי הויקים בן יושיהו מלך יהודה עד תום השתי עשרה שנה לצדקיהו בן יושיהו מלך יהודה עד גלות ירושלים בחודש החמישי ויהי דבר אדוני אליי לאמור בטרם צורך בבטן ידעתיך ובטרם תצא מרחם הקדשתיך נביא לגויים נתתיך ואומר אדוני אלוהים הנה לא ידעתי דבר כי נער אנוכי ויאמר אדוני אליי אל תאמר נער אנוכי כי על כל אשר אשלחך תלך ואת כל אשר צווך תדבר אל תירא מפניהם כי איתך אני להציל לך נאום אדוני וישלח אדוני את ידו ויגע על פי ויאמר אדוני אליי הנה נתתי דבריי בפיך ראה הפקדתיך היום הזה על הגויים ועל הממלכות לנטוש ולנטוץ ולהביד ולהרוס לבנות ולנטוע ויהי דבר אדוני אליי לאמור מה אתה רואה ירמיהו ואומר מקל שקד אני רואה ויאמר אדוני אליי היטבת לראות כי שוקד אני על דברי לעשותו ויהי דבר אדוני אליי שנית לאמור מה אתה רואה ואומר סיר נפוח אני רואה ופניו מפני צפונה ויאמר אדוני אליי מצפון תיפתח הרעה על כל יושבי הארץ כי הנני קורא לכל משפחות ממלכות צפון הנאום אדוני ובאו ונתנו איש כסאו פתח שערי ירושלים ועל כל חומותיה סביב ועל כל ערי יהודה ודיברתי משפטי אותם על כל רעתם אשר עזבוני ויקטרו לאלוהים אחרים וישתחוו למעשה ידיהם ואתה תאזור מותניך וקמת ודיברת עליהם את כל אשר אנוכי אצווך אל תחת מפניהם פן אחיתך לפניהם ואני נתתיך היום לעיר מבצר ולעמוד ברזל
ולחומות נחושת על כל הארץ, למלכי יהודה, לשריה, לכהניה ולעם הארץ. ונלחמו אליך ולא יוכלו לך, כי איתך אני. נאום אדוני להצילך. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, הלוך וקראת ואזני ירושלים לאמור. כה אמר אדוני, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. קודש ישראל אדוני, ראשית תבואתו, כל כלב ישמו רעה. תבוא עליהם נאום אדוני, גואלנו אדוני צבאות, שמו קדוש ישראל.